כאן אורי לבייב, אנחנו נמצאים בתערוכת MWC 2013. אני מכשיר ה-LG Optimus G Pro, המכשיר החדש מבית LG, מכשיר בעל מסך של 5.5 אינץ', מסך Full HD, מסוג IPS. זה אחד הדברים החשובים במכשיר הזה, יש לו מסך באמת יפה. כמו שאתם יכולים לראות, סרטונים מוצגים באיכות ממש גבוהה, הצבעים חיים, רואים כל צבע כמו שצריך, התמונה חדה ממש, אפשר אפילו לעשות זום אין ועדיין אפשר לראות תמונה חדה, ובאמת המסך הוא אחד הפיצ'רים העיקריים פה. המכשיר מגיע עם מעבד סנפדרגון S4 Pro, מרובע ליבה 1.7 GHz, מכשיר ממש מהיר, אפשר לראות שהכל עובד ממש במהירות. המכשיר מגיע עם אנדרואיד 4.1 שעליו מולבש הממשק של LG, שקצת התרחק מהממשק הוונילה המוכר לנו. LG לקחה צעד נועז והוסיפה הרבה עיצוב אישי לממשק, כמו שאתם רואים, כל מיני אפליקציות ייחודיות שלה. ניתן לראות שיש פה גם חיישן אינפרה אדום, שבאמצעותו אפשר לשלוט על המכשירים שלנו. יש פה אפילו שלט שניתן להגדיר טלוויזיות, ממירים ועוד כל מיני מוצרי חשמל. זה מה שאנחנו רואים שתופס תאוצה בשנים האחרונות. יש את ה-HTC One עכשיו שגם מגיע עם זה. בכללי מדובר על מכשיר מאוד קל, מרגיש טוב ביד, יש לו גזרה דקה מאוד שאפשר להבחין בה. רואים, סמיות, מיקרופון, כפתור הנעילה. העיצוב מזכיר קצת את ה-Note 2, קשה שלא להבחין בזה בחלק הקדמי. מאחורה מזכיר קצת ה-One X עם העדשה, אבל בכללי זה עיצוב פשוט שאנחנו מכירים. בהחלט מכשיר קל, טוב, מרגיש מצוין ביד, יש לו מסך ממש איכותי. זהו, אני הייתי אורי לבייב, מאתר גאדג'טים, עם ה-LG Optimus G Pro.